הרחן נולד שמו בישראל דוד, כמו ששמענו מהאבא, דוד מלך ישראל חי וקיים. דוד מלך קודם כל בחברון, 7 שנים. אחר כך מכאן הוא עלה לירושלים עיר הקודש, לעיר דוד. אבל השורש, המקור שלו, זה כאן בחברון. אפילו השם חברון הוא כפולה של דוד. אז עם חשבון כמה שווה חברון, חברון זה דוד פעמים י"ט, פעמים חווה. זה חברון. גם היום הזה הוא דוד. היום אנחנו בי"ד בסיוון, י"ד שווה דוד. אז אם כן, זה יום הדוד של חודש סיוון, וגם השם של החודש סיוון הוא גם כפולה של דוד. סיוון שווה 9 פעמים דוד. אז הכל אומר דוד, שיש י"ד סיוון זה כבר 10 פעמים דוד. העשירי יהיה קודש להשם. אז הכל דוד מלכה משיחה. שם המשפחה בן זכאי שווה מלך. זה כבר דוד מלך. דוד מלך ישראל חי וקיים. אמרנו שסיוון זה 9 פעמים דוד. 9 פעמים 10 זה כבר מלך. אמר אחרת, בן זכאי במספר קטן זה 9. ו9 פעמים דוד זה החודש הזה, חודש סיוון. היום הולדת של התינוק הוא בזיין. זיין זה כאן, זה איסרו חד, אבל ידוע שיש דעה שהתורה ניתנה דווקא בזיין בחשוון. לכן האיסרו חד של שבועות יותר מיוחד, יותר מקודש מכל האיסרו חד של שאר החגים. וגם מה שכתוב בגמרא שדוד מת בעצרת, אז יש מסורת שהכוונה ביום השני, כלומר בזיין. אבל שם טוב הוא גם כן הסתדק בחג שבועות. כתוב שהוא הנפש של דוד המלך, כך כתוב. אבל שם טוב הוא הגלגול הנפש של דוד. אבל יש מחלוקת באיזה יום, ביום הראשון או בשני. הקביעה זה שדווקא אבל שם טוב ביום הראשון ודוד המלך ביום השני של חג שבועות. אז אם כן, היום הולדת הוא בהילול הרבה של דוד המלך, ועכשיו זה דוד, זה 7 ועוד 7. הפרשה, פרשת שבוע, שיש מצוות לחבר את הכל עם הפרשה, לחיות עם הזמן, אז גם זה מתחיל מסוד השבע, אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות, פעלותך את הנרות. דוד המלך הוא נקרא נר, נר ישראל, ככה בפסוק, דווקא הוא מכל הצדיקים הוא הנר של עם ישראל. יש הנר האמצעי ויש עוד נרות, כתוב שבכינור, כמו ששמענו עכשיו הרבה שירה וזמרה, שזה עניין גדול של דוד המלך לשיר נעים זמירות ישראל, בכינור שלו יש 7 נימין. כבר יבוא משיח בן דוד, הוא כבר יוסיף עוד נים, יהיו 8. אבל דוד זה 7, כל השבין חביבין. וכל נים זה נר, נר הוויה נשמת אדם, נר הוויה זה כינור, נר כפיו. ומול פני המנורה יאירו 7 הנרות. גם ההפטרה של פרשת בעלותך היא אותה הפטרה של חנוכה. הרמב"ן בפסוק הראשון של בעלותך את הנרות, הוא גם מזכיר את חנוכה. הוא אומר שהנרות של אהרון הכהן הם נצחיים, אפילו בזמן החורבן. איך הנרות נצחיים? נר חנוכה. הנצחיות של הנרות. כך כותב הרמב"ן. והנה ההפטרה
הנושא של ההפטרה זה ראיתי והנה מנורת זהב כולה וגולה על ראשה ושבעה נרותיה עליה, שבעה ושבעה מוצקות. יש זכריה הנביא, הוא רואה בחזון את עם ישראל, עם הנצח, כמנורת זהב כולה, והכל מקשה אחת. אבל מה שהוא רואה בחזון שלו זה הרבה יותר ממה שכתוב בתורה, מה שהיה במקדש. הוא רואה מנורה של שבעה נרות, אבל יש למעלה מהמנורה גולה. גולה זה כמו גולות עילית, גולות תחתית, זה כלי, אבל זה כמו מעיין, שהמעיין הוא שופע שמן לתוך המנורה. בהמשך הנבואה, השמן בעצמו מכונה זהב. השמן זית זך, זה כמו זהב. אז ככה הנביא קורא לה, השמן בעצמו זהב. מה זה זהב? זהב שווה דוד. כתוב שבזקן של דוד המלך היו שבעה מיני זהב. כולו זהב, דוד המלך. חשוב, אז זכריה רואה את עם ישראל, שזה מלכות ישראל, שהיא מלכות דוד, כי מנורת זהב כולה וכולה על ראשה. עכשיו, חוץ מהשבעה נרות, יש עוד משהו כאן, שזה לא ראינו את זה במנורה של של המקדש. כתוב שבעה ושבעה מוצקות. מה זה שבעה ושבעה מוצקות? מוצק זה צינור, צינור דק. המפרשים מסבירים שמתוך הגולה שעל ראשה יוצאים שבעה מוצקות לכל נר. זה בדיוק כמו הכוונה של ספירת העומר, שיש שבעה שבועות, אבל כבר עושים חג שבועות, אבל כל שבוע יש לו שבעה ימים. אז ככה זה במנורה של זכריה, שלכל נר ונר מהשבעה נרות מגיעים שבעה מוצקות מהגולה. אז יש 49 מוצקות שיוצאים מהגולה לתוך השבעה נרות. אז זה כבר הרבה הרבה יותר מורכב. אחר כך הפסוק השני אומר לא רק זה, הוא ראה שיש שני זיתים, שני עצי זית, מימין המנורה ומשמאל המנורה. כשהשמן מגיע ישר מהזיתים לתוך הגולה, מהגולה דרך המוצקות מגיע לנרות, זה הכל מאליו, בדרך ממילא, בדרך נס. זו ההשכחה הניסית, ככה המפרשים מסבירים, שכל הדבר הזה זה סמל שההשכחה הניסית, איך שהשם משגיח עלינו. בהמשך השבעה נרות נקרא גם שבעה עיניים של השם שמשוטטים בכל הארץ. אז הנר בעצמו זה עין, עין זה השכחה. יש השכחה טבעית ויש השכחה ניסית. אז המנורה היא מסמלת את ההשכחה הניסית של הקודש ברוך הוא על עם ישראל. הסיום של ההפטרה, גם של השבוע שבעלותך וגם של חנוכה, זה תשועות חן חן, האבן הראשה, תשועות חן חן, זה בדיוק מה שיוחנן אמר עכשיו לכולם. תשועות חן חן, זה לחיות עם הזמן. אבל יש גם כן אחרי התשועות חן חן, עוד כמה פסוקים של החזון, זה לא נגמר. בהמשך הוא גם מוסיף עוד כמה מרכיבים שהוא לא אמר קודם. בהתחלה הוא רק אמר שיש פה מנורה שהיא כולה זהב, ויש שם שבעה נרות כמובן, אבל למעלה יש גולה, יש שבעה ושבעה מוצקות, שזה שוב שבעה צינורות לכל נר ונר, ואחר כך בפסוק הבא יש שני זיתים. עד כאן לפני התשועות חן חן לה. אבל אחרי התשועות חן חן לה, הוא מוסיף עוד דבר, שחוץ מהזיתים יש שני שיבלי הזיתים, שזה אשכול של זיתים, כמו שיש אשכול של ענבים, יש גם אשכול של זיתים. אז חוץ מהזית, העץ זית,
הוא רואה שם ליד כל הצייט אשכול שנקרא שיבדי הזיתים, ואחר כך הוא רואה שתיים צנטרות. יש צנטרות, זה כלי מיוחד. מהמילה הזאת צנטרות יש היום מילה ידועה, צנטור. מהמילה הזאת, שבעצם מה זה המילה הזאת? זה צינור עם תף, צנטרות. הוא רואה שתיים צנטרות ליד השיבדי הזיתים. אז אם כן, איך זה הולך, איך הזרימה? את אם עושים כאן את כל הניתוח של כל החזון של זכריה, אז בעצם יש, כמו שהכל זה על הבסיס של המספר 7, יש פה גם 7 מדרגות של המשכה. יש זית, עץ זית בכל צד. אחר כך עץ זית כאילו מצמצם לתוך אשכול של זיתים, שזה נקרא שני שיבלי הזיתים. ואחר כך משם זה מגיע לכל אחד לצנטר, שתיים צנטרות זהב. משם, מהצנטרות, זה מגיע לגולה, שזה הראש, זה כלי אחד גדול, הראש המנורה הגולה. ומשם זה יוצא, מהגולה שבע ושבע מוצקות. זה אלו השבע צינורות הדקים לכל נר ונר. משם זה מגיע לשבעת הנרות, וזה הכל עומד על המקשה אחת של מנורת זהב גולה. אז אם נספור כמה מדרגות יש פה, יש בדיוק 7. שזה כללות החזון, יש את העץ זית, השיבלי הזיתים, הצנטרות, אחר כך הגולה, והמוצקות, והנירות, והמנורה עצמה. את המנורת זהב כולה. אז הכל זה 7. עכשיו, היום הולדת של התינוק שלנו, של דוד שלנו, זה ביום השביעי, ועכשיו זה עוד 7 ימים, שיום השני זה 7 ימים אחרי היום של הולדת, אז זה כבר י' ד', אז זה 7 ו-7, אם כי שהמפרשים מסבירים ששבעה ושבעה מוצקות זה 7 פעמים 7, לכל אחד מהנרות. בכל אופן, הפשט 7 ו-7 זה 7 ועוד 7. זה היום הולדת והיום זה יום הברית, היום הברית י"ד. עכשיו נוסיף לכל זה עוד משהו יפה מהפרשה. המנורה זה התחלת הפרשה, אבל בסוף הפרשה יש את הסיפור של מרים ואהרון שדיברו נגד משה רבינו, ובתמימות, בכוונה טובה. ושם המקום היחיד בתורה שהקדוש ברוך השם צריך לומר לנו מי זה משה רבינו, מה המיוחד שלו, מה המעלה שלו, של הנבואה שלו. אבל עוד לפני שהוא אומר מה המעלה של הנבואה שלו, הוא כותב כלל גדול. הפעם היחידה בתורה שמשבחים את משה רבינו במידה העיקרית שלו, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. אתה פרופית שמדברים נגדו, הוא לא נפגע. את משה רבנו לא נפגע. כלל גדול, צריך ללמוד שוב, לחיות עם הזמן. כל יהודי יש לו ניצול של משה רבנו. צריך להיות ענת מאוד, לא להיפגע משום דבר, מאף אחד. אני יכול לשאול. הוא סבלן או שפל וסבלן? ככה רש"י כותב, מה זה נקרא ענב? שפל וסבלן. שפלות וסבלנות. כמה שווה המילה ענב? המילה ענב זה בדיוק שווה סיוון, מה שדיברנו בהתחלה. החודש הזה הוא חודש סיוון. זה 126. אפשר לשאול אם יש עוד פעם בתורה המילה הזאת ענב, או אפילו בכל התנ"ך. אז השלוש אותיות אי, נון ואב, יש את זה. אפילו 22 פעמים יש את זה בתנ"ך. אבל עם ניקוד של ענב זה רק פעם אחת, רק כאן. בתורה יש עוד פעם אחת בחמישה חומשי תורה שיש אותן אותיות, מילה של אי, נון ואב, או ניקוד אחר, במשמעות אחרת. מי זוכר את זה? זה בהמשך. בהמשך הוא מה שבמדבר, בשירת הבאר. אז ישיר ישראל את השירה הזאת
עלי ואר אנולה. כתוב שמשה רבנו חסר שם משיבת הבאר של מרים. כתוב רק אז ישיר ישראל, לא כתוב אז ישיר משה ובני ישראל כמו בשירת הים. הוא חסר, כמו שהוא חסר, אז גם שם השם לא כתוב. הקדוש ברוך הוא אומר שאם הידיד שלי לא נמצא, אז גם אני לא נמצא. בכל אופן, ברמז הוא כן נמצא, הוא נמצא בתוך המילה אינו, בגלל שאינו זה ענב. יש אחד שהוא הענב מכל אדם, שזה משה רבנו, ענב מאוד מכל האדם. אשר על פני האדמה. עכשיו, יוצא שענב זה, שוב, זה 9 פעמים דוד. כמו סיוון, זה 9 פעמים דוד. יש שמקשרים את סיוון עם, דווקא עם יוסף הצדיק, קשור לברית מילה. זאת אומרת, אין את המילה סיוון בתנך. אבל יש צירוף, מה הצירוף של סיוון? של אותיות סיוון ממש. איזה מילה אפשר לעשות מסיוון? ויעזוב בגדו בידה, וינוס ויצא החוצה. הים בפרק קופידר בתהילים בעלר, שזה היום זה הפרק של הרבי, הים ראה וינוס. ואיזה זכות? בזכות יוסף הצדיק, ככה חזור אומרים. בזכות זה שביעזוב בגדור בידה וינוס ויצא החוצה, בזכות זה היה מעט ארונו של יוסף וינוס. אז זה הסיוון של התורה, זה קשור לקדושת הברית, לתיקון הברית של יוסף, אבל רואים שהמילה הזאת זה כפולה של דוד, אז יש פה איזה ייחוד גם של יוסף, משיח בן יוסף, ביחד עם משיח בן דוד. נעשה חשבון קצת יותר עמוק. כתוב, ראיש משה ענב מאוד. ודווקא בברית מילה, שעושים ליד הברית מילה, אז הוא... יש לכוון שהילד הזה, כמו משה רבנו, יהיה ענב מאוד, מה הרמז. יש קשר מאוד מאוד חשוב בין ברית מילה, שקורטים את הברית, יש בזה 2 פעולות, מילה ופריה, מל ולא פרה, כאילו לא מל, מל בעצמו שווה 70, שזה שנות דוד, 5 פעמים דוד. פרה, כמה שווה פרה? 350, כמה דוד יש שם? פרה זה 5 פעמים 70, 70 זה 5 פעמים דוד, אז כמה דוד יש בפרה? זה כבר 25. אז גם מל זה דוד וגם פרה. זה דוד, מה ולא פרה, כאילו לא מה, צריך גם את זה וגם את זה. גם את המה וגם את הפרה. יש פירוש אחד, שמה זה לכרות את התאווה. אבל הפריה זה האור הדק. זה לכרות את הגאווה. יש 2 מידות עיקריות שצריך לבטל אותן, בברית מילה. המה, שזה האור הגס, אלו התאוות הגסות של היהודי. אבל הפרה, וזה כוונה בשביל מוהל, שהוא מל, אז הוא צריך גם המוהל וכנראה גם הסנדק צריכים לכוון, וגם האבא, כולם צריכים לכוון במילה שקודם כל קורטים אצל עצמנו את התאוות. אם נצליח בעצמנו, אז גם אצל הילד זה גם יעבוד. שוב, המל זה נגד התאווה הזרה, שמה שישאר יהיה תאוות צדיקים אך טוב. יש פסוק, גם הקודש ברוך יש לו תאווה, נתאווה הקודש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. יש גם תאווה טובה, אבל סתם שאומרים את המילה תאווה זה תאווה רעה, וזה צריך למור. מישהו לא מל אז הוא לא יהודי,
הוא גוי. לגוי יש לו מלא תאוות. זה הגדר שלו. אבל שוב, היהודי זה לא מספיק שהוא מלא תאוות. העיקר באמת זה הפריאה. שוב, מלא לא פרה, כאילו לא עשה שום דבר. את אם הוא עבד, כאילו נגד התאוות שלו, אבל לא עבד לבטל את הישות שלו, שזה האור הדק, השקוף. את האדם לא מודע לכך שיש לו גאווה, יש הרבה סיפורים של אבא שם טוב. אדם לא יודע שיש לו גאווה. את הפריאה זה אור דק, הוא שקוף, לא רואים אותו. אבל מר ולא פרה, אם לא פורים את הגאווה, זה כאילו שלא מעלה, זה מה שהוא עשה לתאוות שלו, זה לא שווה. בכל אופן, זה רק היה לומר שיש בקדושת הברית, יש את יוסף הצדיק, שבינוס, את חודש סיוון, הוא יצא החוצה, ויש גם את דוד המלך, שדוד הוא ענב, את המלכות זה ענבה, ענבה שפלות, זה הגדר של המלכות של הקדושה, והייתי מה דוד אומר, והייתי שפל בעיניי. ואנוכי תולעת ולא איש. הוא מבטא והוא מרגיש שדווקא קודם, אפשר לומר על, על האבא וכולם שפה רכו ושארו, זה בדיוק דוד המלך, מחכה מפזז בכל עוז, לפני השם, בלי להתבייש מאף אחד. זו התכונה של דוד מלכה משיחה, שהוא שמח לפני השם, גם השמחה והנבה זה האבא התעליה. יש פסוק בנביא בישעיהו כתוב ויאספו, יאספו זה אותיות יוסף, ענבים, ענבים זה בחינת דוד, בשם שמחה. ואביוני אדם בקדוש ישראל יגילו, ויאספו ענבים בשם שמחה. לכן כתוב בחסידות מהפסוק הזה שיש תלות לגמרי בין הענבה לבין השמחה. חושב הענבה מקבלים את זה בפריאה של הברית מילה. את הענבה. אז מה אמרנו שיש רמז מאוד יפה במילים ענב מאוד, והאיש משה ענב מאוד. יש חשבון שמובא בספרי הקבלה כמו ספר הפרדס ועוד מהרמק שקוראים לחשבון הזה מספר קדמי. מספר קדמי שכל אות זה מחשים את האות כסכום שכל האותיות מאלף עד אותה אות. זה נקרא מספר קדמי. אז נעשה את זה על המילה ענב. העין זה כל האותיות מאלף עד עין. עכשיו צריך לעשות את החשבון. זה יוצא 325. זה עין במספר קדמי. אלף, בית, גימל, דלת עד עין. נון במספר קדמי זה 195. אז יש לנו עין נון 325 ועוד 195 שווה 520 עד כאן. עכשיו וו זה יותר קל לעשות, זה א' ב' ג' ד' ה' וו, 1 עד 6. כמה זה? 21. אז כמה זה המילה ענה במספר קדמי? זה ישראל. ישראל. דרך אגב, אם עושים המילה ענב במילוי, זה עוד חשבון יותר פשוט. כשאני כותב עין, עין זה 130, נון, נון זה 106, וו זה 12, כמה זה? ענב במילוי שווה אברהם, רמח. יש בחזל מחלוקת בספרי מי יותר ענב. משה או אברהם? אברהם אומר ואנוכי אפר. מה זה אפר? זה אותיות פרה. מר ולא פרה, כאילו לא מר, ואנוכי אפר ואפר. כתוב, ואיש משה ענב מאוד בכל האדם אשר על פני האדמה, ומה עם הקדושים אשר בארץ הימה, ואדירי כוח חפצי בם? לכן יש מחלוקת. יכול להיות שמה שפסוק אומר, ואיש משה ענב מאוד מכל האדם, אשר על פני האדמה, זה רק אנשים שהיו חיים באותו דור, אבל לא האבות. יש מי שאומר שזה כולל גם את האבות, שמשה זה יותר מכולם בענבה שלו. ככה גם מקובל, שמשה זה הכי
בטל במציאות ממש. שהוא אמר ואנחנו מה? מה זה יותר ביטול מאשר עפר ויותר ביטול מאשר תולעת של דוד המלך. ככה מקובל לומר. אבל יש דעה בחזור שלו, שאברהם זה יותר. בכל אופן, במילה ענב שכותבים את המלא עין נון ואז זה שווה אברהם, רמח. זה כל רמח מצוות עשה של התורה. הכל בתוך המילה ענב. אבל כשעושים את החשבון של מה שקראנו עכשיו, מה שנקרא מספר קדמי, זה יוצא ישראל. גם משהו פילי, שהמילה ענב זה גם אברהם וגם ישראל. עכשיו נעשה את המילה מאוד במספר קדמי. כמה שווה מאוד? מאוד זה, כמו, זה אותיות אדם. מאלף עד מם, אלף ב' ג' עד מם, שווה 145. אחר כך אלף זה אלף, זה אחד. דלת זה אחד, שתיים, שלוש, ארבע, עשר. אז זה 145 ועוד אחד ועוד עשר. כמה זה? יוסף, יוסף הצדיק. אז יש פה עוד מה, ענב מאוד בחשבון הזה, מספר קדמי זה ישראל יוסף. איפה כתוב ביחד ישראל יוסף, באיזה פסוק? אלא תורת ישראל. מה? לאה ישראל את יוסף. כן, כן. שישראל, דווקא ישראל לא כתוב יעקב שם. ישראל אהב את יוסף מקורבנה. זה הקשר, האהבה. בין יעקב אבינו לבין יוסף הצדיק, זה דווקא בין ישראל. ישראל זה פנימיות התפארת, יוסף זה היסוד, זה הברית. ישראל אהב את יוסף מכל בנת. יעש לו כותון לפסים. אז גם כן צריך מרוב אהבה לבין לכל הבנים. שכל בן יהיה כמו יוסף, שכולם מגיע כותון לפסים. שלא לעורר קינה בין ה... בין הילדים, בין האחים. אפשר לחשוב שכדי לא לעורר קינה, אז אני לא אעשה לאף אחד כותון לפסים. למה? עד רבה, הפוך, תעשה לכולם כותון לפסים. זה יותר טוב. בכל אופן... מה עם הבנות? מה עם הבנות? עוד יותר. עכשיו, אז מה ראינו? שענב מאוד במספר קדמי זה ישראל יוסף. כמה זה שווה ביחד ישראל יוסף? ענב מאוד. 697 זה המספר, והוא שווה ברית מילה. את הביטוי ברית מילה זה כתוב בספרים, שאחד מהכוונות של ברית מילה זה הייחוד של ישראל יוסף. אבל הרמז הזה, זה, לא ראיתי את זה כתוב, שהייחוד הזה של ישראל יוסף זה בדיוק יוצא המספר קדמי של ענב מאוד של משה רבנו. אז אם כן, בתור בברית, בכלל, בברית של דוד מלך ישראל, דוד בן זכאי, דוד מלך, אז נזכה כולנו לניצות של משה רבנו, שזה שורש, מתקן בתוך הענב מאוד של משה רבנו, זה השורש של דוד המלך בתוך משה רבנו. משה רבנו גם נמצא בתוך כל אחד ואחד, וגם הדוד שבו נמצא בתוך כל אחד ואחד. זה ענב מאוד. בזכות ענב מאוד, שגם הפיפשט, כמו שאמרנו קודם, ששפר וסבלן, שלא נפגע מאף אחד, אז כך אפשר להתקדם ביתר עוז, וגם לקיים הפיפשט, דווקא מתוך ענבה, שאדם לא נפגע, אז הוא יכול לקיים גם את ההלכה הראשונה של השולחן ערוך, לא להתבייש מפני המעליגים. ולעשות בדיוק מה שצריך לעשות, בעזות תקדושה, מה כתוב? כתוב העוז, מה תלוי בעוז? העוז והענבה לחיי עולמים. את הענבה זה הולך ביחד עם, כמו שכל הזמן אמרנו שהענבה זה הולך ביחד עם שמחה. הענבה זה הולך ביחד עם עוז. כשמישהו ענב, אז הוא מקבל את כל העוז שלו, מאיפה דורשים את זה שלא יתפייש מפני המלאגים, שההלכה הראשונה בשוקנו. הווי אז כנמר, זה יהודה בן תימא אומר, כך זה פותח הטור. והעזות הזאת, זה תלוי בענבה. הענבה של הקדושה של משה רבינו, שהשם יעזור שכולנו נקבל גם את הענבה, את כל הרמזים האלה של דוד,
ביחד עם העזות, שזה העזות, גם דוד המלך הוא מצטיין בעזות. וככה נביא את המשיח, לחיים לחיים. שמזל טוב, מזל טוב.